שלום לכל הצופים היקרים, שמי נריה. היום אנחנו נראה סרטון בנושא של האירועים של העתיד הקרוב. קודם כל נעשה פריסה כללית לכולם, למצב שכולם כפופים לו, ואז נעשה פריסה ל6 אפשרויות אישית לכל אחד, לקבוצות של אנשים. וקודם כל נתחיל מהפריסה הכללית. זה זמן של עבודות, יש כאן הרבה עבודות, אם זה במובן חומרי, אם זה במובן של צריך להיפרד ממשהו או ממישהו שאנחנו מלווים את הדברים האלה מחוץ לדלת, אם זה בזבוזים שקרו, שהיה צריך מתישהו לראות, להסתכל מה הם, כמה, מה הסכומים, לבין דברים שהקרבנו בתקופה הזאת. אז זה זמן של ספירה, של כמה עבד, כמה בעצם הכל עלה, מה היה המחיר לכל דבר. בתקופה הקרובה אנחנו נרגיש את זה, את העבודות, שאיבדנו המון, שחלק מאיתנו איבד המון, וזה נגע בכל אחד בצורה כזאת או אחרת. בין אם זה להסתכל על עצמנו, מה איבדנו בתקופה הזאת, לבין להסתכל על השכנים ליד, כלומר מי שעומד לידינו, ולראות בעצם מה העבודות שלהם, וזה נוגע בכולנו. כיס שלנו ביום יום. כאן גם הרבה תלונות כלפי בן אדם אחד שיכול לעמוד בראש של כל זה, או יכול פשוט לקחת אחריות על כל הדבר הזה. אבל גם אם הוא פשוט נמצא שם, וזה הרבה מאוד דברים קשורים לבן אדם הזה באופן ישיר או עקיף. יכול להיות שהרבה מאשימים אותו, יכול להיות שהוא באמת אחראי על חלק מהדברים, אבל כך או כך אחריות נופלת על הבן אדם הזה. בין אם זה אחראי או לא, אבל זה האחריות שנופלת על מישהו. אז כל הדברים שאנחנו חושבים שיקרו או שקורים, הם קצת יהיו בכתובת מסוימת שמופנית לבן אדם הזה. זו תקופה קצת שלא כל כך ברור מה קורה. איזו תקופה רגועה יחסית מבחינה שלא קורה בה הרבה דברים קריטיים. אנחנו ממשיכים להיות באיזושהי אי ודאות מסוימת, אבל המצב די יציב. כלומר, הכל ממשיך כרגיל. מה שכן, זה קצת כמו איזושהי תקופה פוסט-טראומטית. אנחנו מסתכלים קדימה קרוב למשהו כמו חצי שנה. יש פה איזשהו עניין של חיפוש לאחר משאבים כללי. איבדנו המון משאבים וזה מאוד מורגש פה. זו תקופה של, נגדיר את זה, גם איזשהו עצב כללי. כלומר, הכל ממשיך כרגיל, אבל אנשים יותר אפאתיים. כל אחד גם עובר את זה באופן שונה. פנימית על כל אחד. אנשים מאוד מכונסים פנימה כל אחד ועוברים את זה באופן שונה. אין יותר מדי דיבורים או שיתופים, לא ממש משתפים אחד את השני, כל אחד מבין את זה אחרת, כל אחד חווה את זה אחרת. גם אם אנחנו לא זוכרים או שוכחים, זה נמצא איפשהו בתודעה, המצב הזה, תודעה כללית. בתקופה הקרובה, כל מאמץ שנעשה, בין אם זה בכל הכוח, בין אם זה מאמץ עוצמתי או חזק, הוא לא ממש מביא לתוצאות כרגע, כלומר, לא ממש מביא לתוצאות ברורות. כן, אבל יש משהו שבגלל המצב הזה שלא ממש מביא תוצאות, לא ממש מוביל לפתרון כלשהו, אלא רק לעוד יותר בזבוז משאבים. משהו שנמשך כמו מסטיק ולא נגמר. כן, יש איזה משהו, מישהו שמחליט לעזוב אותנו, לצאת ברגע האחרון מהמשחק.
צעד או בן אדם שהוא כמו שותף שלנו, שלא רגיל לאסטרטגיה, או שיש לו אסטרטגיות משלו וגישה לדברים, אבל בגלל שזה לא מתבצע כל כך כמו שהוא רצה או חשב, הוא מחליט לצאת מהמשחק. לא לגמרי, הוא יחזור ברגע שתהיה איזושהי התפתחות או שינוי, שמשהו יזוז מהמצב הקיים. מבחינת המצב בצפון, כרגע זה מרגיש כמו אסטרטגיה, לפגוע בכמה שיותר שטח, להפוך אותו ללא שמיש. כי ידוע שאי אפשר להתחיל מלחמה בממדים גדולים יותר ולערב את כל המדינה, אלא זה מתבצע כרגע כנגד קבוצות מסוימות שפועלות באינטרסים אישיים משלהם, ולכן המצב כל כך קשה. זה מה שגורם לכל כך הרבה אבדות, זה מה שגורם למצב להיות כמו מים עומדים, אבל כרגע האסטרטגיה בצפון היא לא להשמיש את האדמה כמה שיותר זמן, להשבית אותה. מבחינת המצב בדרום, הכל מרגיש טוב, כלומר כביכול עשינו הכל נכון, אבל זה לא מרגיש כמו איזשהו ניצחון או הישג רצוי. זה לא מרגיש מספק. אנחנו נקפוץ לתקופה קצת יותר קדימה, תחילת שנה הבאה, ונראה בסוף אולי איזושהי עצה. אם אנחנו מסתכלים לתקופה קצת יותר קדימה, שם יש יותר, הפתרון מתחיל להתגבש. זה יותר אבל תקופת שיקום, שאחרי כל העבודות, שאחרי כל הזעזוע, שאחרי כל הפוסט-טראומה. קודם כל חייבת לציין שהשינוי מדיניות היא לאו דווקא לנצח, היא לאו דווקא להוביל, אלא במקומות מסוימים להפסיד או לוותר או לסגת. וזה, או שזה בתחושה אמור לשנות, להוביל לתוצאות אחרות, או שזה אסטרטגיה שהיא אומנם פחות מקובלת, אבל היא הכי פחות יקרה וגורמת להכי פחות אבדות. כלומר, הרבה מתוך זה הונאה, זה מניפולטיבי, זה גרימה של הוצאת משאבים, ולאו דווקא משהו שצריך להגיב אליו ברצינות, גם אם זה נראה או נשמע מבאס. יש פה עבודה יותר פרטנית מאשר כללית. כלומר, בגדול זה נחשב להפסד. בסעיפים ופרטים הקטנים זה הכל ניצחונות. כלומר, העבודה נעשית פה בדברים הקטנים, בדברים הלא ידועים דווקא, פחות ידועים, אבל באופן כללי הכל נראה קצת על הפנים. באופן כללי, בכל המזרח התיכון יש איזושהי בעיה כלכלית, כך שקשה קצת לשנות את המצב לפה ולשם, כי אף אחד כרגע לא נמצא באיזשהו יתרון בלי להתאחד, שגם זה לא כל כך יכול לקרות. יש פה הרבה עניין של נקיטת עמדה, נקיטת הקמת תנועה שהיא חשיבה מסוימת, שינוי אסטרטגיה, כלומר עשינו ככה ונעשה בדיוק הפוך, כל מיני ניסיונות על מנת להגיע לאיזשהו פתרון או שינוי. בגלל המצב השיקומי יכולה להיות פגיעה בעסקים מסוימים, אבל כרגע זה איזושהי פשוט מזרקה של כסף שנשפך. כן, יש פה איזשהו חלק של חשיבה לעומק, קצת יותר מתוחכמת ממה שהייתה, ולכן כן, יש פה איזושהי עבודה שהיא קצת יותר מתחת לפני השטח, קצת פחות אולי נראה טוב לעין, כך גם כלפי העולם.
אבל גם ככה לעולם אין איזושהי הזדהות כל כך. לא נגיב לאיזושהי פרובוקציה מסוימת. ונראה לא טוב כל כך, בגלל זה לא ישנה שום דבר, אבל כמות המשאבים תישמר. העניין של המשאבים מתחיל להלחיץ. עכשיו אנחנו נעבור לפריסות אישיות, קבוצות. יותר נכון? אנחנו נעשה 6 אפשרויות. אפשרות 1, 2, 3, 4, 5, 6. תבחרו איזשהו קלף שהעין הכי נמשכת עליו, או לפי מספר. ואנחנו נתחיל מאפשרות מספר 1. אפשרות מספר 1, שלום לכם. אנחנו נסתכל לתקופה של משהו כמו חצי שנה קדימה, ונראה את האירועים שיקרו לכם בעתיד. נראה שיש כאן התרגשות מסוימת כתוצאה מאיזה שהן תוצאות או איזה שהן השתלשלות של עניינים שאתם יכולים לראות או לזהות. דברים מפתיעים אתכם בהתנהגות, באיך שהם קורים. כלומר, יש כאן איזושהי ציפייה שדברים יקרו בצורה מסוימת, אבל זה מפתיע אתכם וזה קורה אחרת. ההפתעה הזאת היא לא כל כך באה לכם בטוב. זה גורם לכם קצת לחשוב שאנשים אחרים או בתוך הסיטואציה הזאת מקבלים יותר יתרון, והמצב קצת לא פרי כלפיכם. אבל בסופו של דבר זה אמור לפתח איזה שהן תכונות או איזושהי זווית ראייה רחבה יותר. והגיע הזמן להסתכל על דברים בצורה שונה. וכאן, אז זה יהיה דגש בתקופה הקרובה. זה בין משהו שאתם רציתם משהו ולא תקבלו אותו, או שתקבלו איזה משהו אחר בדרכים אחרות, לא כפי שציפיתם בעיקר. יכול להיות גם שינוי תוכניות ברגע האחרון. דבר נוסף שזה יגרום לכם לחשוב בדרכים יצירתיות, זה יגרום לכם לחשוב פעמיים על כל דבר ולשקול כל מיני דברים שלקחתם כברור מאליו מחדש או שוב פעם. כלומר, קצת לזעזע את החשיבה המקובעת כלפי איזה שהם דברים מסוימים שאתם רואים, פה יש לי בעיה מסוימת. או זה לאו דווקא משהו שאצלכם צריך להשתנות, אלא אולי אתם יכולים לקבל גם על עצמכם את העובדה דברים אחרים השתנו, משתנים. פתאום בן אדם שציפיתם שיעשה את הדברים בצורה מסוימת, עושה אותם אחרת, וזה אומר שהבן אדם השתנה והכל התפתח לכיוון מסוים, וזה יגרום לכם להבין לאיזה כיוון וללמוד את זה קצת, לחקור את זה קצת. מצד אחד לא נעים שזה מפתיע בצורה כזאת, מצד שני זה מעסיק אתכם. שינוי תוכניות וחיפוש דרכים אחרות. אפשר גם להגיד שבעזרת הדרכים האחרות האלה והחשיבה הזאת, אתם כן תצליחו להגיע בכיוון יותר נכון כדי כן להשיג את מה שרציתם, לא באותה הדרך, אלא בדרך עקיפה או דרך הפוכה. אני לא עושה איזושהי כמות ספציפית לכל אפשרות, כמו נגיד אירוע אחד או 3 אירועים, אלא אני פשוט אסתכל אם הדברים מתחילים לחזור על עצמם, או זה שיש איזה שהם נקודות מפנה, שיש עוד משהו ועוד משהו, ויכול להיות שבאפשרות אחרת יהיו כמה אפשרויות, כמה אירועים, וכאן יהיה איזשהו דבר עיקרי אחד.
זו תקופה שבה תהיו קצת לבד עם עצמכם, יותר מאשר, או שיכול להיות שיהיו בסביבה שלכם אנשים, אבל אתם תהיו קצת מנותקים, מרוחקים, עסוקים בדברים שלכם, במחשבות שלכם, כמו איזשהו בן אדם שיש לו איזה משהו בראש והוא קצת נמצא שם, פחות נמצא בסביבה, בכל השגרה, כל הבלגן שקורה מסביב, כמו איזשהו חילזון בתוך בית. כן, שומע, מרגיש מה קורה בחוץ, אבל קצת פחות יוצא משם. זה כמו איזושהי תקופה שצריך לקחת איזשהו פרק זמן לשקול את הדברים. זה גם אולי קצת שוק שדברים קורים טיפה שונה, אבל במקום להתבונן בסביבה ולהבין מה קורה שם, אתם קצת יותר עסוקים בעניינים ספציפיים יותר שלא כל כך קורים כפי שציפיתם. כלומר, זה לא הכל, אלא דברים מאוד ספציפיים שחשובים לכם בתקופה הזאת. גם יכול להיות שתרצו קצת להרחיק מעצמכם אנשים דווקא. להתכנס פנימה וגם קצת להרחיק אנשים. כי לא בדיוק אנשים שרציתם שיבואו אליכם או יהיו בסביבה שלכם נמצאים שם. יכול להיות שרציתם בן אדם שיביא לכם בשורות מסוימות, או שיהיה בן אדם טיפה אחר מאשר הבן אדם שנמצא סביבכם כרגע. אתם זקוקים אולי לאנשים אחרים בסביבה, או שיגידו לכם משהו אחר, או שיעשו לכם משהו אחר. או שתרצו לשנות את הסביבה, להיות בסביבה של אנשים אחרים. כלומר, בא לכם לברוח לאנשהו, למקום אחר, להיות בסביבה של אנשים אחרים שלא קשורים לכל המצב הזה שאתם נמצאים, שלא קשורים למשהו שחשוב לכם, שאתם מתבחבשים בזה, או שמשהו שמטריד אתכם, או שמשהו שחשוב לכם. אז תרצו קצת לברוח לסביבה שהיא לא קשורה לשם, שזה משהו שיכול לעשות לכם יותר טוב. כי אם כן תהיו עדיין בסביבה שלא עושה לכם נעים, גם בנוסף לכל הדברים שלא הולכים כמו שרציתם, ואתם צריכים לתת המון מאמץ כדי שהדברים כן ילכו וכן יקרו. בנוסף לזה, גם אם הסביבה שלכם תהיה כזאת מלחיצה ומטרידה, אז עדיף כבר לעבור לאיזשהו מקום אחר, לפחות לאיזושהי תקופה מסוימת, או לא להיות בשגרה הזאת, גם אם זה לא תקופה, אלא נגיד בשגרה. זה יכול להיות סוף יום, תחילת יום, אמצע יום, בין זה כל יום, בין איזה פעם בשבוע. משהו שיגרום לכם לעבור מדבר אחד לשני, ולא להיות כל הזמן עם היד על הדופק. כל ההפתעות האלה שקורות סביבכם. כי כן, יש פה איזה מין נעימויות, יש כאן ריבים, יש כאן התפרצויות קצת. אתם מתמודדים עם דברים קשים. בוא נגיד את זה ככה, לא דברים קשים, אלא פשוט דברים שהולכים קשה. אלא דברים שהולכים קצת קשה. זו תקופה גם שאתם תוכלו בעיקר לסמוך על עצמכם. בין אם אתם צריכים שמישהו יוציא אתכם ממצב מסוים או יעודד אתכם, אז עדיף כאן להיעזר בעצמכם ולגרום לעצמכם להיות בכוח, להרגיש טוב, לשכוח מדברים, לשחרר, להתייחס אליהם יותר בקלות, לא להיכנס לפאניקה אולי, לנסות לשלוט בעצמכם ולגרום לעצמכם לחשיבה טובה, חשיבה חיובית בכוח. לא לחשוב שבן אדם מסוים יציל אתכם מזה,
לא יעזור לכם בזה, יכול להיות שכן, אבל צריך להבין שהמצב הזה בעיקר, ההרגשה הזאת תלויה בכם. גם אם קשה לחשוב בצורה חיובית ולשמוח בכוח או להצחיק את עצמכם בכוח, אנשים אחרים קצת פחות מתפקדים מהבחינה הזאת, אבל אתם אלה שכן יכולים וכן צריכים לעשות את זה בעיקר. כי יכול להיות שבן אדם אחר ינסה לעשות את זה, אבל לא בדיוק יפגע לנקודה שבדיוק שם זה יצחיק אתכם, ובדיוק שם זה יעניין אתכם. זה יכול גם לבאס ולמשוך את הבן אדם השני לאותו מצב, במקום להציע אתכם ביחד. פשוט יש כאן הרבה לא, וגם הדבר הטוב בזה זה שברגע שקיבלתם לא, אתם מבינים שלא באמת הייתם צריכים את זה, זה לא באמת היה חשוב. גם אם קיבלתם לא על משהו, זה לא עבודה כזאת כבדה, זה לא היה כזה חשוב, זה לא היה בכלל משנה. אז כאילו האכזבה היא בכלל על כלום. קיבלתי את התשובה לא, אני לא קיבלתי את העזרה שרציתי, אבל זה לא היה משנה. כי מצאתי דרך אחרת, עזרתי לעצמי איכשהו בצורה אחרת, וזה בכלל לא היה משנה, לא הייתי צריך את זה מלכתחילה, או צריכה. יש כאן איזה שהם דברים נחמדים גם שקורים, בין אם זה איזה שהם נסיעות, מעברים, חופשות, כל מיני דברים כאלה שאתם תוכלו להעביר איזשהו זמן מסוים איפשהו, ליהנות מזה קצת. אז זה ירגיש קצר וזה ירגיש מעט ביחס לכל התקופה הזאת. ירגיש כמו רגעים. אבל זה בעיקר התקופה שאתם לוקחים דברים לידיים שלכם. בין אם זה שינוי חשיבה או מחקר, או להבין בכלל מה חשוב לכם ומה לא משנה. תודה רבה לכם, אפשרות מספר 1, זה הכל. אפשרות מספר 2, שלום לכם. אנחנו נראה את האירועים של העתיד הקרוב שלכם. זו תקופה של משהו כמו חצי שנה. לא נלך לפי איזושהי כמות מסוימת של אירועים, בין אירוע אחד לשני או 2 או 3 אירועים. אנחנו פשוט נראה אם יש איזושהי תקופה כללית של משהו אחד, או שיש איזשהם כמה דברים שיקרו. אתם בעיקר מתעסקים בזוגיות, כל מה שקשור לזוגיות, בן בת זוג. אתם מרגישים שהבן אדם, שמשהו שם כבש אתכם קצת. לא ממש מבינים מאיפה זה נפל לכם, אבל יש פה המון התעסקות בשותפות גם, כאילו שאתם ביחד. אתם מרגישים מאוד מאוד קרובים אחד עם השני. אם זה בן אדם מסוים, יש פה המון קרבה, יש פה המון איזושהי קבילות אפילו. ברמה כזאת, בין אם זה מחויבות, בין אם זה משהו שמעסיק אתכם, נמצא איתכם כל הזמן, או שזה... אבל יש פה, זה פחות מחשבות, זה יותר במובן הפיזי. יש פה איזשהו שינוי בזה, במצב הנוכחי שלכם. זה מרגיש, השינוי מרגיש בתפיסה, איך שאתם תופסים את זה. כלומר, אם אתם ביחד, אתם מרגישים שהבן אדם נותן לכם יותר, מתחזק. יש פה איזה שהם דברים שאתם משאירים מאחור, שהם יותר קשורים לחששות. דברים שהעסיקו אתכם קודם בנושא הזה, הם כבר לא מעסיקים אתכם. כלומר, יש פה איזשהו שינוי ברובד של המצב הנוכחי ביניכם. משהו משתנה או מתפתח.
כיוון טוב יותר, רציני יותר. זה עוזר לכם לקחת אומץ, לעשות צעדים אחרים, צעדים שלא היה לכם אומץ לעשות עדיין, ושלא חשבתם שאתם יכולים לעשות. באופן כללי בתקופה הזאת תעשו איזה שהם דברים שהם לא ממש עשיתם. אולי פחדתם שאתם לא יכולים לעשות את זה, אולי חשבתם שאין לכם את היכולת לעשות את זה, אבל כאן אתם תעשו את זה. יש כאן גם איזשהו שינוי בגישה שלכם שקשור לאיך שאתם מבלים את הזמן. זו גישה שהיא קצת יותר כללית, שיש לכם אולי פחות מה לעשות, יש לכם פחות עיסוק שאולי היה. כן תפתחו איזה שהם דרכים ולהעסיק את עצמכם בחשיבה שהיא יותר משוחררת, שהיא יותר חופשית, שאין לי איזה שהן מטלות ספציפיות ביום שצריך לעשות, אלא יש איזושהי זרימה שכרגע לא עושים כלום וכולם סבבה עם זה ואתם בסדר עם זה. אין כאן איזושהי הרגשה שחייבים לעשות משהו, שחייבים לרוץ ולעשות מלא משימות. אז מהבחינה הזאת אתם קצת יותר משוחררים ואתם קצת יותר חושבים על דברים בצורה פילוסופית מאשר מעשית. כלומר, לפני שאתם זזים מהמקום ועושים משהו ועושים איזשהו מאמץ, אתם חושבים על מה היתרון שזה יביא לכם, פחות או יותר. יש פה איזשהו ניהול משאבים כתוצאה מזה. אתם נהנים מהחופש הזה של פחות עשייה, וכל עשייה שתעשו היא תהיה באיזושהי מחשבה תחילה, ואפילו מחושבת. איך אני אעשה את זה בצורה הכי יעילה, הכי קצרה, או האם בכלל שווה לי לעשות את זה. אבל מורגשת כאן המון אהבה, מורגש כאן איזשהו שחרור מסוים ממחשבות מטרידות. כאילו שאפשר לשחרר איזושהי הנחה מסוימת במובן הזוגיות או אהבה. כאילו שזה פותח לכם אפשרויות של לעשות דברים. אוקיי, זה משהו שהפסיק להטריד אותי, זה משהו שהפסיק להפריע לי, אולי זה משהו שהפריע לכם לזוגיות, ואתם עכשיו יכולים לעשות דברים אחרים. לחשוב בצורה יותר חופשייה, פתאום לעשות דברים אולי בצורה יותר חופשייה, לתכנן את העתיד שלכם, לקבוע תוכניות מסוימות. זה גם תקופה שאפשרויות מתחילות להיפתח יותר. בזמן גם שהפסקתם להיות מוטרדים ממשהו כלפי איזשהו בן אדם מסוים שקשור אליכם או משהו שהעסיק אתכם. זה גם תקופה שבה יש לכם יותר הזדמנויות. זה אומר שזה מתוזמן טוב סך הכל. אתם קובעים תוכניות מסוימות, חשיבה שלכם יותר חופשייה, יותר משוחררת, ככה גם האפשרויות מתחילות לבוא, כל מיני הזדמנויות. כן, כל האפשרויות האלה, אמנם יש הרבה, אבל צריך לגשת עליהן בצורה שקולה ולא לבחור בכל אחת. אמנם יש שפע, אבל לא כל האפשרויות הן טובות, הן מתאימות. צריך לחשוב על השלכות מסוימות של דברים, וגם להבין באמת מה עומד מאחורי הסיטואציה, אולי לקבל קצת יותר מידע, אבל צריך לעשות כאן בחירות טובות ונכונות. זה גם זמן טוב לאפשרויות, אבל צריך לדעת גם לסנן אותם.
שווה לא לחשוב פעמיים, אלא להתייעץ עם אנשים, להתייעץ עם כמה שיותר. לפני שאתם לוקחים איזושהי הזדמנות או החלטה, חשוב כאן לקבל מידע או זמן ייעוץ. אם אתם יכולים, בין אם זה אנשי מקצוע לבין אם זה חברים, אבל כל מי שיש לו ידע בנושא, כדי לא לעשות כאן טעויות, כי יש כאן אפשרות להחליק על הקרח ולהחליק למטה. וכן, יש כאן פתח לטעויות שצריך פשוט לחשוב לפני, לקבל יותר מידע. לא לקפוץ למשהו שאתם לא כל כך מבינים עד הסוף מה זה, על מה מדובר. וזו תקופה שהיא קצת פחות אקטיבית מבחינת עשייה של דברים, אלא תקופה שאתם אולי עושים קצת פחות יותר דברים, אלא מתכננים יותר, מקשיבים יותר, חושבים יותר, ופחות עושים ישר. כי זה מרגיש שזה קצת מבזבז אנרגיה ישר לעשות, או שזה יכול להיות פשוט מחוץ לטווח של משהו שהיה צריך לקרות. זו תקופה של אולי שאתם מדברים פחות, יותר מקשיבים, יותר קולטים דברים. יש כאן בן אדם מסוים שאתם פחות באים לא טוב בעין, פחות נעים לא לראות אתכם. זה בן אדם שינסה אולי לתת לכם כל הזמן עצות או לנסות להזיז אתכם איכשהו, לגרום לכם, כמו לחלק עצות כל הזמן, להגיד לכם מה לעשות, לעשות דברים אחרת או לייעץ משהו, כל הזמן לנסות להכווין אתכם, איזשהו ניסיון, ככה אתם תדעו לזהות. פחות נעים לבן אדם הזה לראות אתכם, אז הוא מנסה להכווין אתכם, מנסה ללמד אתכם משהו. כל הזמן מנסה ללמד ולתת עצות. בפועל זה לא קשור אליכם כל כך, בכלל לא שימושי, אלא יכול לסטות, להזיז מהדרך דווקא. זה איזושהי כוונה של הבן אדם. אולי הבן אדם לא ממש מבין מה קורה לו או לא. יכול להיות שהם פשוט לא באים בטוב בעין לבן אדם הזה, והם עושים את זה באופן תת מודע או במודע. אבל זה מאוד מאוד דביק עם להגיד לכם איך לעשות ומה לעשות. זה קצת סותר את הקודם שצריך להתייעץ עם כמה שיותר אנשים, אבל כנראה שפה זה יותר בן אדם שאומר לכם משהו שבלי ששאלתם, במקום לשאול אנשים שבאמת הדעה שלהם מעניינת אתכם. תודה רבה לכם, אפשרות מספר 1, אפשרות מספר 2, זה הכל. אפשרות מספר 3, שלום לכם, אנחנו נראה את העתיד הקרוב שלכם, את האירועים של העתיד הקרוב. נסתכל על התקופה של חצי שנה קדימה פחות או יותר, לא נראה איזשהו אירוע ספציפי, בין אם זה 1 או 2 או 3 או יותר, אלא פשוט נראה אם זה משהו כללי אחד או שיש כמה דברים. זו תקופה בעיקר שתצטרכו לקבל החלטה שקשורה
גורלם של כמה אנשים בסביבה שלכם, כלומר לקבל איזה שהן החלטות שקשורות לאנשים אחרים, משהו שאתם מחליטים ואחר כך תהיה לזה השפעה על אחרים. כלומר, יש לכם איזושהי שליטה וכוח מסוים. יש פה הרבה תעסוקה בזה, בלחשוב על משהו שיהיה קשור לאו דווקא אליכם. אתם נמצאים באיזושהי עמדה של קבלת החלטות או קבלה של כוח, אתם אלה שמקבלים את האחריות ואתם אומרים למה אני זה שצריך או צריכה להחליט את הדברים האלה, למה לי יש את האחריות הזאת, אבל זה ניתן ביד שלכם. כן, מדובר פה בהחלטות שקולות, בהחלטות שדורשות חשיבה, שדורשות חשיבה מחוץ לעצמכם קצת, לאזור הנוחות. אבל אתם אלה שיכולים, יודעים איך לעשות את זה. יש לכם את הידע הזה איך לעשות את זה נכון. מה שקצת מבאס זה שיש אנשים אחרים שתלויים בכם והם יכולים לא להסכים אתכם או לא להבין אתכם כל כך. ובתקופה הזאת ההחלטות שתקבלו אתם תראו את התוצאות אחר כך. זה גם בא ביחד עם העובדה שאנשים מסוימים שהם יודעים שיש לכם את הכוח הזה בידיים, ינסו איכשהו לבוא אליכם ולמצוא חן בעיניכם, אבל לא נראה שאתם מקבלים כאן איזושהי השפעה כתוצאה מזה, להפך זה יכול אולי קצת לבאס אתכם. אבל אתם כן תראו שהיחס של האנשים ברגע שאתם בעמדת כוח או איזושהי עמדת אחריות כן משנים את היחס שלהם כלפיכם. זה כן גורם להרגיש טיפה בדידות או טיפה איזשהו ניכור שלא היה אמור להיות שם. עכשיו נדבר גם על אנשים מסוימים שזה לא מוצא חן ביניהם הפוזיציה שלכם, העמדת כוח שלכם, ואולי הם מהווים תחרות או שהם ינסו להווה תחרות. זה אנשים שעובדים בשטאפ גם. לא כולם, חלק מהאנשים ינסו למצוא חן בעיניכם וחלק מהאנשים ינסו להתחרות בכם. יש פה גם כאילו עניין של הפרעה, ממש להפריע לכם בדרך. זה יותר בדברים של כאן ועכשיו, אלא להשפיע על ההחלטה לא נכונה, אבל ברגע שההחלטה היא מחושבת כמו שצריך ושקולה, זה לא באמת משפיע, זה לא באמת משנה. כאן זה משנה יותר בדברים שהם כאן ועכשיו, בשינוי ברגע האחרון, שינוי בהתלבטות, קיבלתם החלטה שקולה נגיד, חשבתם עליה הרבה זמן, התבשלתם עם פתרון, פתאום באים אנשים ומנסים להטיל בכם ספק. אבל בתוך עצמכם אתם יודעים שקיבלתם את ההחלטה הזאת מתוך שיקול מסוים, אבל פתאום הם באים ברגע האחרון ומשנים את זה. ברגע אחד, כאן יכולה להיות בעיה, אבל לא יותר מזה. יכולים גם לא לבוא ביחד בבת אחת, יכולים גם לשלוח נציג מסוים. לאחר התייעצות הקבוצתית. ההמלצה היא למצוא זמן בעיקר, מתי אפשר להפריע לכם ומתי אתם מוכנים לדבר לשיחה כלשהי. כדאי שתיקחו את הזמן הזה ותפרסו אותו לאיזשהו לוח זמנים על מתי אתם יכולים להתייעץ ולדבר עם אנשים ולשמוע אותם. מאשר כל פעם שמישהו
יעשה לכם אינטראפט למחשבות, לדברים שאתם עושים. כי כאן זה בדיוק הרגע שהאנשים האלה מרגישים שאתם פגיעים באמצע עבודה על משהו, באמצע עשייה של משהו, שמתבשל אצלכם. הם מנסים להפריע לזה, אולי לנסות להכניס מתכון משלהם, או לגרום לדברים להשפיע דווקא בצורה שתומכת באינטרסים שלהם. הם פחות מעורבים באינטרס שלכם, אבל הם היו רוצים לשמור על שלהם, זה בטוח. תודה רבה לכם, אפשרות מספר 3, זה הכל. אפשרות מספר 4, שלום לכם. אנחנו נראה את האירועים של העתיד הקרוב שלכם. לא נראה איזה שהם כמה אירועים או אירוע אחד, אלא פשוט נראה אם זה דבר אחד או שיש כמה דברים שיקרו, והתקופה שנסתכל זה פחות או יותר חצי שנה קדימה. כאן מצד אחד אתם איזושהי אוטוריטה, איזשהו בן אדם שיש לו מעריצים, לא עולה, או בן אדם שמהווה איזשהו מעמד מסוים וכוח מסוים שעומד מאחוריכם, אבל בשביל בן אדם מסוים או בשביל קבוצה של אנשים אתם לא מהווים את זה, לא מהווים את האוטוריטה, המעמד והמאמץ שלכם לא מספיק טוב עבורם, הם לא מקבלים אתכם באותם העיניים שאתם מקבלים את עצמכם או רגילים כתוצאה מאנשים אחרים שקיבלו אתכם או מקבלים אתכם עדיין, אבל דווקא מהאנשים האלה שאתם כן היו רוצים לעבוד להם אוטוריטה, שם זה לא משפיע. לא רואה שאתם גם מנסים יותר מדי. לא שזה משנה משהו לכם. כלומר, זה לא מוריד מכם ממי שאתם. לא, גם האנשים האלה ספציפית הם לא באמת חשובים לכם מבחינה של חייב להשפיע עליהם, או שאם אתם תאהבו או לא תאהבו אוטוריטה זה באמת ישנה משהו גדול. אתם יותר מסתכלים, אני כזה נועדתי, זה הסתכלות שלכם, נועדתם לעשות איזשהם דברים מסוימים, דברים גדולים, יש לכם איזושהי יכולת מסוימת שהיא להנהיג או להוביל, ואם לא האנשים האלה אז אתם יכולים לחפש אולי מקומות אחרים או לבחון אפשרויות אחרות, איפה שזה כן יהיה שימושי לאנשים מסוימים, איפה שזה כן יהיה מועיל, איפה אתם כן תוכלו להביא את היכולת הזאת לידי ביטוי, איפה שהאימפקט יהיה הכי גדול. כלומר, אתם מבינים שאולי אם אתם נמצאים באיזושהי סביבה מסוימת שפחות מקבלת אתכם כמשהו שאתם בדרך כלל רגילים שמקבלים אתכם, זה לאו דווקא אומר שזה שינוי שקרה, שאתם הפסקתם להיות כאלה או שאיבדתם מתכונות מסוימות, אלא זה פשוט התחושה שכנראה זה לא המקום שלי, כנראה זה לא הסביבה שאני אמורה להיות בה. מה שכן, זה גם מצביע על זה שאתם לא מנסים להוכיח משהו בכוח לאותם אנשים. למרות שזה כביכול באופן ראשוני, זה די מבאס. יש גם בן אדם מסוים שתצטרכו ממש לגרש מהחיים שלכם, להוציא איזשהו בן אדם שאולי הכרתם, הייתם קרובים, אולי משהו שיחד ביניכם, שזה יכול להיות במובן חברי או עסקי, אבל תצטרכו להוציא אותו, לטאטא ממש מהחיים.
לפתוח את הדלת ולהגיד שלום. למה? כי הגיע הזמן להפסיק את הדברים שקורים מאחורי הגב שלכם. בן אדם שיכול להיות דו-פרצופי או משהו כזה שנחמד אליכם ומאחורי הגב או היא עושים דברים בעצם שלא מכבדים אתכם. זה נראה שזה יותר מאבד את עצמו מחוסר רלוונטיות. כלומר, משהו שכבר נהיה פחות רלוונטי גם ככה בקשר הזה. דרככם נפרדות, או ייפרדו בהמשך. זה די קורה מעצמו. הבן אדם הזה רצה משהו אחד, אתם רוצים משהו אחר, אתם יותר מחפשים הזדמנויות במקומות אחרים. אתם יותר מחפשים כרגע את המקום שלכם באופן כללי. להבין את היכולות שלכם, להביא אותם לידי ביטוי, והבן אדם הזה נמצא איפשהו במקום מאוד מסוים, שאולי כבר פחות יתאים לכם להישאר שם. יש פה גם המון אירועים כלליים, המוניים, עם המון אנשים שתצטרכו להיות בהם, להשתתף בהם. תצטרכו ללכת לכנס או לטקס או לכל מיני דברים, כל מיני מקומות עם השתתפות של אנשים גדולה שהם תצטרכו להשתתף שם. באירועים האלה קצת להיות שם, קצת לחוות את זה. אתם תכירו שם גם אנשים או בן אדם שיתנו לכם קצת אתנחתא מכל זה, כאילו כמו להעביר את הזמן בכיף. משהו שדברים לא קשורים, או לעשות קצת שטויות וכאלה דברים. קצת להיות ברוח שטות. לעשות שהם דברים שהם לא רציניים, שהם לאו דווקא קשורים לעניינים, אלא יותר לדברים שהם קשורים יותר לבילוי או חופש או שטויות, או כמו לשחרר לחץ ואז להשתחרר, ואז להתרכז בחזרה למטרות, להישגים. זו תקופה שאתם עובדים בה קשה, בין היתר. תודה רבה לכם, שעות מספר 4, זה הכל. שעות מספר 5, שלום לכם. אנחנו נראה את האירועים של העתיד הקרוב שלכם, בין אם זה אירוע אחד או כמה. לא נסתכל ספציפית על מספר מסוים כרגע, אלא פשוט נראה מה זה נותן באופן כללי. והתקופה שנסתכל היא כחצי שנה קדימה. יש פה בן אדם שפועל באופן עצמאי. בדרך כלל פועלים, נגיד את זה ככה, לבד. כאילו בן אדם שעושה דברים צורה מסוימת, בשקט, והרבה זמן קיבלתם הפרעות בנושא הזה. התערבויות, הפרעות, מרגיש כאילו שמפריעים לכם. כאילו שהלכתם בדרך ישרה, בדרך מסוימת, ומישהו החליט לזרוק לכם אבנים, מקלות, שיחים, או שאתם איזשהו אובייקט שאנשים מסוימים החליטו להתעלל בכם, או איזושהי מזימה מסוימת, או אנשים שהחליטו לנקום בכם. זה קל מאוד כי אתם מטרה יחידה. זה משהו שקורה לאורך זמן. איזושהי תקופה שהולך לכם קשה. כאילו במקום להתקדם בדברים שלכם, אתם מרגישים שאתם מקבלים האשמות בדברים שלא עשיתם, ומקבלים משימות
או אחריות של אנשים אחרים שהייתם צריכים לעשות. מישהו לא עשה משהו, אתם צריכים לעשות את זה. מרגיש שזה נופל עליכם. כאילו, אתה עשית את זה או את עשית את זה? לא אני עשיתי את זה. איזה שהם טענות, או איזה שהם דברים שאחרים עשו, אתם אמורים לעשות, אבל לא נתנו לכם לעשות את זה. הדינמיקה כזאת, שהיא תוקעת אתכם במקום שהיא מפריעה לכם, מקבעת. כאילו שהדברים הלכו קשה רק כי לא באתם למישהו בטוב והחליטו למרר לכם את החיים. זה הקבוצה פחות או יותר. אז להגיד שיש כאן נקודת מפנה, כן, אתם אומרים די, אתם קצת כמו קמים מהחלום מסוים שהייתם בו, מאיזה שהם אשליות שזה ייפסק או ייגמר, או שהאנשים האלה יקבלו שכל, וחשבתם שאתם איזשהו קורבן מסוים שלא יכול לעזור לעצמו, שזה תמיד יישאר ככה, ואין לכם איך לעזור לעצמכם או לשנות את המצב, אבל כן, הנה יש. ואתם אלה שתצטרכו או תוכלו לפתור את זה בעצם. לא ברור איך, לא ברור למה, אבל פתאום אתם קמים כאן ואומרים די. שוב, לא נראה, לא לאנשים האלה שיש לכם את היכולת להפסיק את זה, לא נראה לכם שיש את היכולת להפסיק את זה, אבל אתם תוכלו להפסיק את זה. אולי זה יהיה איזושהי טיפה אחרונה שזה יגרום לכם להגיד נמאס לי. אולי אנשים מסוימים יגידו, אולי יחממו אתכם קצת, יגידו למה אתם לא עושים עם זה שום דבר, איך אתם בסדר עם המצב הזה בכלל, ואתם תגידו לעצמכם באמת איך זה קרה. אולי אני יכולה לעשות עם זה משהו, וכן. כאן אתם הרבה יותר קשוחים משחשבתם, הרבה יותר חזקים משחשבתם. כלומר, אולי עד היום הייתם נראים, הייתם באיזשהו מצב נוזלי, אפאתי, ואתם בעצם נכנסים למצב כימי אחר, קשיח ורדיואקטיבי. אתם כבר לא בסדר עם זה שמפריעים לכם בכל צעד, שמתערבים לכם בכל צעד. זה נראה שאנשים פשוט תפסו איזשהו אומץ, איזשהו הרגל ליחס מסוים כלפיכם, שהם יכולים להתערב לכם במה שאתם עושים בכל רגע. להזיק שם, לעשות איזשהם נזקים כתוצאה מזה. לעשות בלגן בדברים שאתם עושים. על הגבולות שלכם, על הטריטוריה שלכם, היא בעצם נחשבת לטריטוריה פומבית פתאום. וכאן אתם נכנסים למצב של הגנה של הדבר הזה. כל אחד ואחד מקבל בעיטה. ואתם מתחילים להשתמש בכלים שניתנים לכם, שיש לכם איזשהו ידע מסוים על האנשים האלה, שאתם יודעים משהו עליהם שהם אולי לא יודעים, או שהידע הזה שאתם כן יש לכם גישה אליו נותן את היתרון שעד היום פשוט לא השתמשתם בו. כן, יש כאן גם גישה אחרת באיך שאתם מסתכלים על עצמכם. אתם פתאום אין לכם איזה שהם ספקות כלפי מי אני ומה אני, כלפי איזושהי זהות מסוימת שיש לכם.
כאילו אתם אומרים למה כל מה ששייך לי, אנשים אחרים יכולים לקחת בלי לשאול, או פשוט לקחת to reclaim שזה שלהם, להגיד שזה שלהם, וזה משהו ששייך לכם, ועד היום חשבת שאין לכם איזושהי דרך להגן על זה, או אין מה לעשות עם זה, זה פשוט עומד שם או יושב שם, ואנשים פשוט באים ולוקחים. אין איכשהו, אין איזושהי דרך להסתיר את זה, או אין איזושהי דרך לשים מלכודת מסוימת, אבל בגישה הזאת אתם כן רואים את עצמכם בצורה אחרת, וכלפי הדברים שאתם שייכים לכם. משהו שאתם עושים יש לו הרבה יותר ערך עבורכם, ואנשים יודעים את זה שיש לזה הרבה ערך, פשוט הם מרשים לעצמם יותר מדי איתכם. יש פה קשיחות מסוימת, יש פה שינוי מסוים בתבנית חשיבה שלכם כלפי עצמכם. איך שאתם בכל הזהות הזאת מתגבש מראה מסוים. אני לא אגיד שאנשים בהתחלה אולי יחשבו, אולי ככה, אז אין בעיה. אז אנחנו עברנו פייז מסוים, אז אנחנו נעבור גם ככה ונפעל בהתאם. כלומר, זה לא ילך כל כך בקלות. רגע, זה יביל אותם, זה יפחיד אותם, זה ירחיק אותם מיד. לא, הם בהתחלה ינסו גם להשתנות כלפי המצב, להתאים את עצמם, להראות אולי שהם קצת יותר יכולים להיות כמוכם, זה איזשהו לעג מסוים. אבל כאן הם נכנסים למלכודת כי הם לא יכולים לעשות את זה כמוכם, הם יכולים ללעוג לכם, יכולים לנסות לחקות אתכם, לגנוב לכם את הדברים, אבל זה אף פעם לא יהיה אותנטי, וכאן זה משהו שפועל כיתרון יותר לכיוון שלכם. אין להם את היכולת באמת ליצור משהו משלהם, יש להם את היכולת להיות תרמומים ולגנוב משהו, לקחת מכם משהו, אבל הם לא יכולים להיות אחד לאחד כמוכם, הם לא יכולים לעשות אותם הדברים בעצמם, לכן הם צריכים לקחת את זה. הדבר היחיד שיכול להפריע זה אולי איזשהו חשש מנסיבות מסוימות, שאולי לא יהיה מזל איפשהו, אולי זה לא יצליח כל כך, או שזה סתם לוקח המון זמן, אבל הזמן הזה יושקע יותר בכיוון של לקחת את מה ששייך לכם, פחות לחשוב על נסיבות, פחות לחשוב על אם יהיה לי מזל או לא יהיה לי מזל, לא קשור באופן כללי, אלא קשור למשהו שאתם יכולים לעשות ומה שאתם צריכים לעשות, והשינוי שאתם עוברים בגבולות גזרה שלכם. תודה רבה לכם, שירות מספר 5, זה הכל. שירות מספר 6, שלום לכם. היום אנחנו נראה את האירועים של העתיד הקרוב שלכם. נסתכל לתקופה של כחצי שנה קדימה, ולא נסתכל על מספר ספציפי של אירועים, בין אם זה אירוע אחד או כמה, אלא נראה פשוט מה המצב הכללי, ואם יש כמה דברים שיקרו, שזה דבר אחד עיקרי. זה קצת כמו לגלות את העולם מחדש, להשאיר משהו מאחור כדי להגיע למשהו אחר טוב במקומו. כלומר, משהו ישן
עוזב אתכם או שאתם מעזיבים אותו, ומקומו לוקח דבר חדש, דבר אחר, אולי משהו יותר טוב או משהו יותר מאפשר, יותר נכון. אם עד עכשיו הייתם באיזושהי סביבה מסוימת או עשיתם משהו מסוים, כאן אתם עוזבים את זה, עוברים למשהו אחר. עכשיו זה גם די כבר נמצא בקצה, איפה שאתם נמצאים או הייתם נמצאים. זה משהו שחדש לכם אולי, משהו שאולי לא כזה הייתם רוצים להיפרד. אולי זה משהו שיכול לגרום להתקפי פאניקה, יותר קפריזות, פחות פאניקה. כאילו, כשאנחנו לא רוצים להיפרד ממשהו ואנחנו צריכים, אבל הדבר הזה יהיה בעצם הרבה יותר טוב, ואנחנו מבינים את זה שמשהו שכבר התיישן צריך לשחרר אותו, או משהו שאין לו כבר מקום טוב אצלנו, אנחנו צריכים למלא את המקום הזה במשהו טוב אחר, משהו חדש לפעמים. אתם ממש אבל לא רוצים ללכת לשם, זה קצת פחות נוח, זה אולי הרבה חששות, אולי זה הרבה שינויים שלא הייתם רוצים שיקרו לכם, הייתם אולי רוצים להישאר במצב קצת יותר רגוע, קצת יותר קבוע. אתם תצטרכו להתבשל בכל השינויים האלה, לבעבע שם עם כל החשדות והחששות. איזושהי תקופה לקראת מעבר רציני, שזה יכול להיות אתם עוברים מדבר לדבר, כמו לעבור בית ספר נגיד, לעבור סביבה. בעיקר התקופה היא החשדות. אולי חלקכם במקום ליהנות או לראות את כולם נהנים, תצטרכו לצלול למשהו שהוא עבודה קשה, או כמו למתוח את הידע, את הלימודים קצת כזה, כמו לעשות עבודות בית מסוימות, איזה שהם מבחני קבלה יכולים להיות שם. אני חושב שזה פחות הזמן ליהנות. אז תראו את כולם נהנים ואתם קצת פחות. שאתם צריכים אולי לשפר את המצב הכלכלי שלכם ואתם צריכים לעבוד אקסטרה. גם יכול להיות. זה משהו שקשור להבטיח להבטיח משהו לעתיד שלכם, שדורש מכם איזשהו מאמץ. מה שכן, אתם יודעים שזה משהו זמני. זה לא משהו שיהיה איתכם להרבה זמן שם. זה כן משהו כן יכול לעזור לכם, כן יכול להבטיח את המצב שלכם, לשפר את המצב שלכם בעתיד. החדשות הטובות שזה זמני, כן, זה איזשהו מאמץ שצריך לעשות, זה הרבה מחשבות, חשדות, אולי פחדים, אבל זה משהו שיעבוד לטובתכם. כאילו מיד אחרי זה אתם תוכלו לעשות יותר את מה שאתם רוצים. באופן כללי יש פה איזשהו עניין של הייתם יותר
אולי בן אדם שקצת פחות ידוע, שקצת פחות מוכר, שקצת פחות בולט באיזשהו אופן. כלומר, אולי אפורים, לבושים באפור כזה, יושבים בפינה בצד, משהו כזה מוצל, מוחשך, לא משהו שנראה לעין. וכאן אתם עוברים את השינוי הזה של דווקא להיות מתחת לפנס של אור באמצע הבמה, אלא משהו שרואים אותו, שהוא גלוי, שאנשים יכולים לראות, שיכולים לשמוע. הכל נראה לעין, הכל גלוי, משהו שקשור אליכם, שזה אתם, הפנים שלכם, או משהו שאתם עושים. כלומר, לעבור מבן אדם רגיל בעצם שהוא יושב שהוא בפינה ופחות או יותר למשהו שהוא דמות ציבורית או משהו כזה. כמובן, כל אחד ביחס שלו, שלה. יכול להיות שזה גם לא קשור לדמות ציבורית, אלא משהו שקשור אליכם יהיה ידוע בציבור. משהו שיתגלה כאילו לציבור, לא איזשהו סוד, אלא אולי זה משהו שאנשים לא ידעו אליכם והם כן ידעו אליכם, גם אופציה. שוב, זה לא במובן השלילי, לא איזשהו סוד שלא הייתם רוצים לגלות, אלא משהו שקשור אולי לסטטוס שלכם, למעמד או כל דבר אחר שנכנס לאותה קטגוריה. זו תקופה מאוד פעילה עכשיו, תהיה לכם תקופה מאוד אקטיבית, שתצטרכו להיות מאוד אקטיביים, מאוד פעילים, אולי להספיק הרבה דברים, לעשות משהו שיקח זמן מסוים בחצי מהזמן הזה. אתם תהיו מאוד מרוצים מזה, מההספק הזה, מהקצב התקדמות גם כן. זה ירגיש שסך הכל בשליטה, הכל עובד טוב ומתפקד. כן, יש פה עניין של לקצר דרכים, לחשוב על עניין של גישה, איך אפשר לקצר דרכים מסוימות במקרה שלכם. כלומר, לא את כל התהליכים אתם צריכים לעשות מההתחלה ועד הסוף. יכול להיות שבמשהו אתם כן יכולים לקצר, צריכים לגלות במה ואיפה. אפשר לעגל פינות אולי. תודה רבה לכם, שעות מספר 6, זה הכל. תודה רבה לכולם על הצפיות. נתראה בסרטון הבא.